אינטגרה, אנשים בעיקר, דמויות מיתולוגיות, יואלו, צחי, קירזנר עם הבלגן שלו, ריקרדו, כמובן הצוות שלנו הגדול והקטן, אני חושב שזה הכל, פה מסתכל פה על אנשים, כל אחד יש לו סיפור מדהים, עברתי לשבת עם כמעט כולם, כל מיני שלבים, מורים פסים ואופנים ושעות כוח הלילה ומתקשרים אליי לרעננה, אתה ברעננה בוא תוציא את זה שנעלו אותו, לא חבר לי את הבור שישרתי דולק, אז עכשיו זה יהיה קצת קשה, אני צריך למצוא משקיעה בהרצליה. אותי נעלו כמה פעמים, חבר'ה מהוויימאס נראה לי שם כלואים כבר, לא יודע אם שחררו אותם. הרבה הוואי, זה מתאר כזה הרבה הוואי, זה הרבה עבודה מקצועית, אני חושב שנעבדנו פה המון, נכנסתי פה מנהלת צעיר עם שיער. רציתי להגיד שחלק מזה זה תהליך שאני עובר, שאמרתי, לכבוד גיל 40, שינויים ביניהם. עשיתי לי כזאת רשימה לקרוא איזושהי כתבה שיהיה לפיד, כל מיני יעדים של השנה הקרובה, שחלק עמדתי בהם, חלק ידקו לשנה שנתיים, אבל בריאו לרוץ מראש של 10 קילומטר ולהתחיל לחיות חיים ספורטיביים. קיוויתי שבשנייה הזאת אני אגיד שיצאתי במשקל שנכנסתי, אבל זה לא יצא. אנחנו נראית יותר מזה אפילו לתוכנית שלי, ואני מתכוון לעמוד לזה, רק עניין של זמן. חלק מזה זה לא פעם להחליף מקום עבודה. אתמול התבשרתי שמשחררים אותי מהמילואים, הרבה שינויים בחיים. הגעתי לפה, הייתי זוג צעיר, אישה צעירה, ולדתי פה 3 ילדים, והזרוע עוד נטויה כנראה, יש אחד באוויר כבר, בניגוד לזלצר שרק מבטיח ולא מקיים. זהו, אני חושב שתקופה מאוד ארוכה, קשה לסכם אותה. זה מעבר, הרבה מעבר לעבודה, זה חיים, זה הבית, זה תקופה שאני אשכח אותה, לזכור אותה לטובה מאוד. אני חושב שהיא מאתגרת ומחפש אופקים חדשים, ומקווה שגם יביאו זכרות טובים. זהו, תודה רבה לכולם. וכמובן שנהיה בקשר, אני אשלח מייל עם הקונטקט, יום שני יפורסם איפה זה יהיה. כל מי ששואל. ראשון אני אעשה דיון עם הילד, וזהו, נדייך חדשה. תודה. אוקיי, דורון, אחד העובדים הוותיקים פה בחברה, אפשר להגיד שהוא זה שקלט אותי פה, כי כשאני הגעתי בעצם רק הוא היה בקבוצה של ההארדוור, והראה לי והכניס אותי לעניינים. עברנו תקופה ארוכה ביחד ובנינו והקמנו, אני חושב, קבוצה לתפארת. אני חושב שהתקופה של 11 שנה בחברה, אם נדמיין, זה משהו כמו יסודי ותיכון ביחד, שזה קצת בלתי נתפס, אבל כנראה שהזמן עובר. אם ניכנס לתחום יותר מקצועי, אני חושב שדורון הוא בעצם כמעט טבק פה עם כולם, הוא היה בעצם הפוקל פוינט, כל מי שהיה לו בעיה, בין אם זה בהארדוור, בין אם זה בחיים, אז הגיע אליו וקיבל ייעוץ ותמיכה. אני זוכר שהיינו שוברים את הראש, איך אנחנו יכולים להתמודד מול כל הבקשות לספורט ולהתקדם בעבודה השוטפת שלנו, אבל דורון בגישה החברית וברצינות הצליח להתמודד עם זה יפה מאוד, והגיע למצב שגם הפך חלק גדול מהקליינטים לחברים. אני חושב שבסופו של דבר הנוכחות שלו פה
תיזכר לטובה, וכל מה שנשאר לעשות זה לאחל לו בהצלחה. בהצלחה. אולי רק באמת שתי מילים, להגיד באמת תודה לדורון, לצאת ההזדמנות הזאת. כמו שדורון אמר, הוא עבר פה כמעט כל בעיה ושלב, דברים טובים יותר ופחות טובים. באמת היה חלק מרכזי כמעט בכל תהליך שעבר פה בווינטגרה, MBD, MBD. באמת, אני חושב שתפתחו את התמונות כמעט בכל צ'יפ שהגיע, תראו את דורון עם הפרומפט הראשון. אני לא יודע באמת מה נעשה בווינפס 4, יכול להיות שנצטרך לקרוא לך למילואים. אז באמת, מעבר לזה, כמו שזוהר ציין, אני חושב שהעבודה של הקבוצה של הבורדים, חוץ מהעבודה המקצועית, היא המון תמיכה, המון קשר, המון קבוצות, וכמעט תמיד זה בלחץ. מגיעים לקבוצה של הבורדים כשהבורד לא עובד, ואני צריך מהר משהו לעשות. אני, אם הייתי בקבוצה הזאת, כנראה הייתי כבר מרביץ לכמה אנשים, אבל דורון תמיד עם חיוך ותמיד בסדר, גם כשמלחיצים אותו, הוא תמיד יודע לשמור על אווירה טובה. אז זהו, שיהיה לך בהצלחה והרבה תודה. לבקשת דורון, הוכן כאן סרטון תודה. כאילו זה לא יצא לך טוב לעשות את זה.